בישיבה היום אנחנו נכריז על באר שבע, בירת הנגב, כיישוב בעל עדיפות לאומית. אנחנו משקיעים הרבה מאוד בבאר שבע וגם בצירי התחבורה המהירים לבאר שבע, לחבר אותה למרכז הארץ וגם לתת לה להתפתח, והיא מתפתחת במהירות עם באמת תנופת פיתוח אדירה. בהזדמנות הזאת אני רוצה לציין שיש לנו שותף מצוין בדמותו של ראש העיר רוביק דנילוביץ', ואני אומר לו תודה רבה. תודה רבה על שיתוף הפעולה ונמשיך לעבוד יחד.